אם יש לנו מיני טאבלט N50, זה 5 אינץ', יש לנו פה מערכת הפעלה חדשה, אייס קרים סנדוויץ' 4.03, מערכת הפעלה מאוד חדשנית, אפשר לראות, יש פה עברית מלאה כבר, יש פה הרבה ווידג'טים על המסך, מזג אוויר, מוזיקה, תמונות. בואו נתחיל לראות מיוזיק. ממשק גרפי מאוד יפה. בואו נראה וידאו. יוטיוב, נעשה סתם חיפוש. Houston, President of the United States, Barack Obama. Thank you very much.
revolution. I better give up on this one. Should not have come as a surprise. No one knows better than you. יש פה גם חיפוש קולי חדשות. יש לנו בו פלאש. בוא נראה את החנות. יש פה סקייפי להורדה. בוא נגיד שאנחנו מורדים סתם משחק. פרוט נינג'ה. כן. משחק הוא 20 מגה. אני מוריד אותו תוך זמן קצר. נוריד לנו קיצור דרך. רוצה שנירשם, מקווה לדלג על זה. Thank you.
המשחק נגמר.